שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו, לחפש אותנו, גם ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב. זהו, לבוקר, שלום לך, יורם אטינגר. יורם אטינגר לשעבר קונסול כללי בארצות הברית, וקונסול דומני גם באטלנטה או בטקסס, אני זוכר בדיוק היכן, ועוד כהנה וכהנה דברים, מומחה לארצות הברית. עד כאן אמרתי דברים נכונים, יורם? פחות או יותר. הדגש הוא על יותר. טוב, אני רוצה להתחיל איתך מנקודת מבטך ובהתבוננות שלך. האם נכון יהיה לומר שביידן וחבורתו מתערבים בבחירות פה בישראל? מהניסיון שלי, המעורבות האמריקאית בבחירות בישראל היא רבת שנים, ואני זוכר באופן אישי, בתקופת הבחירות, מערכת הבחירות של 96, ביקר בארץ כחודש, חודשיים לפני הבחירות, רמי מנואל, שהיה אחר כך ראש צוות הבית הלבן של קלינטון, ונפגשתי איתו, וגם בשיחה בארץ וגם בטיסה שלי לארצות הברית ושלו חזרה לארצות הברית, והיה ברור שהוא בא לפה א', כדי לסייע למחנה שהתנגד לליכוד, אז לנתניהו, וגם בא להשמיע איומים שאני שמעתי אותם באופן אישי, מה יקרה לנתניהו אם ייבחר לראש הממשלה, מה יקרה אז ליחסי ישראל לארצות הברית. באורח קבוע גם כן מועמדים ישראלים מהימין ומהשמאל משתמשים ביועצים אמריקאים דמוקרטיים רפובליקנים, ולעניות דעתי המעורבות של האמריקאים בישראל היא ביסודה לא רעה בכלל, היא ביטוי נוסף למערכת הקשרים המאוד אינטימית בין שתי המדינות. כמובן יורם, שיש קווים קודמים שאותם לא כדאי לחצות. יורם, אתה איש מקורי, אתה הראשון שבא ואומר, הם מתערבים וטוב שהם מתערבים ואתה בעד זה. זה בעצם מה שאתה אומר. להוציא חציית קווים אדומים, שזה כמובן אסור, למשל רמי מנואל ואיומים שאני שמעתי אותם שהוא השמיע, אבל באופן יסודי זה ביטוי נוסף למערכת יחסים מאוד ייחודית, אגב בעולם כולו, בין הציבור האמריקאי לבין מדינת ישראל. אני רוצה להגיד לך משהו, אני לא יודע אם אתה רואה את התמונה של ימיני, זה שבט אחים גם יחד, לפיד וביידן, ואני מבין שהתמונה גם מאחוריי, הנה עכשיו אני רואה שהיא גם מאחוריי, אז אתה גם רואה אותה, ואני שואל את עצמי, איפה הגבולות? שתי שאלות בעצם כאן. אחד, איפה הגבולות? אתה בעצמך דיברת על התערבות לא טובה, אז אולי צריך שבכלל לא תהיה התערבות, וחוץ מזה, יש ביניהם ידידות מיוחדת והוא בעד לפיד ונגד נתניהו? דבר ראשון, אין ארוחות חינם. כל מי שסבור שיכול לקבל רק את הטוב ביחסים, הוא לא שייך למציאות. וכן, יש מחיר ליחסים מיוחדים, והיחסים שלנו עם האמריקאים, דמוקרטים, רפובליקנים, אלה שהם עצמאים, הם מאוד מאוד מיוחדים. לגבי הנשיא הנוכחי ביידן, אין ספק שבין ראש הממשלה לפיד לבין מי שמעצב את המדיניות של ביידן כמעט באופן בלעדי, שזה מזכיר המדינה טוני בלינקן, יש תמימות דעים במרבית הנושאים, בין אם מדובר באיראן, שאומנם יכול להיות, אני לא בטוח, שלפיד מתנגד למדיניות האמריקאית ששוללת שינוי משטר, ששוללת איום באופציה צבאית, ייתכן שלפיד לא מסכים לזה, אבל אין ספק שלפיד קיבל את ההמלצה שלובדה ב4 סימני קריאה של בלינקן, לא להשמיע חילוקי דעות בפומבי. כל מי שנשמע להצעה הזאת, א', הוא מוותר על קלפים מאוד חשובים
של מדינת ישראל, שהעוצמה שלה בארצות הברית לא נובעת מהבית הלבן ולא נובעת מבית הנבחרים והסנאט, אלא נובעת מהציבור האמריקאי. ודבר שני, מי שלא משמיע הסתייגויות בפומבי, מי שלא נוכח בצורה אינטנסיבית במקום שבו הציבור האמריקאי מיוצג בצורה הכי אותנטית, כלומר בית הנבחרים והסנאט, הוא גם לדעתי סותר על לחיה של הדמוקרטיה האמריקאית, משום שלפי הדמוקרטיה האמריקאית יש שוויון מוחלט, אבל מוחלט בין הרשות המחוקקת לבין המבצעת. טוב. יורם, אני מוכרח להעיר הערה בשולי דבריך, ואני רוצה לעבור לעניין אחר שקשור בנשיא ביידן. שמע, להיות מדינה קצת או הרבה, אני סבור שהרבה, ואני לא, בעיניי זה גם טוב, להיות מדינה שהיא מדינת חסות, של מעצמה כה גדולה כמו ארצות הברית, במילא מצמצם מאוד את הכושר להתמודד עם הנשיא, לריב, להתקוטט איתו, לבקר אותו, ואני גם לא זוכר שאי פעם בשלטון הקודם של ארצות הברית, משמע טראמפ, מישהו בישראל ביקר ישירות את טראמפ, מישהו מהשלטון. אז זה הייתי אומר מין עסקת חבילה כזו, כלומר, אנחנו תומכים בכם, אתה בעצמך אמרת, ואתם אל תריבו איתנו בפומבי. סביר, לא? לא, מה שאתה השמעת, זו כנראה התובנה המקובלת, אבל כמו ברוב המקרים, התובנה המקובלת בדרך כלל היא שונה לחלוטין מהמציאות. עובדתית, בן גוריון עמד בפני, או הדף, לחץ ברוטלי ביותר של ארצות הברית, שלא להקים את המדינה. בן גוריון עמד בפני לחץ ברוטלי מאוד להפסיק את במרכאות כיבושי 1948, נגב, גליל, מערב ירושלים, יפו, לוד, רמלה וכו'. לוי אשכול עמד בפני... שמע, בוא תסיים, אני רוצה לגמור עם הנושא הזה ברשותך, כן? מה שאני רוצה לומר הוא שכל ראשי הממשלה, בין בן גוריון לבין שמיר, אין ספור פעמים הדפו לחצים אמריקאים, הביאו לחילוקי דעות קצרי טווח, אבל להערכה אסטרטגית ארוכת טווח. והשורה התחתונה שמשנת 67 ועד היום, ישראל הפכה ממעמסה ביטחונית על האמריקאית למכפלן עוצמה שאין שני לו עבור האמריקאים. והיום אפשר לומר, ואם היה לנו זמן היינו מרחיבים, אבל היום אפשר לומר שהתרומה של ישראל לכלכלה ולביטחון הלאומי האמריקאית עולה בערך פי 6, פי 7 במונחים דולרים על היקף סיוע החוץ האמריקאי לישראל, ומספיק אם רק אציין... תודה יורם, ובזה נגמור את הנושא, כן. כאשר ישראל משתמשת במטוסי קרב F-15, 16, 35 אמריקאים, אין ספק חיוני קריטי לקיומנו, אבל אנחנו מחזירים להם בריבית דריבית, משום שאנחנו המעבדה בתנאי קרב של כל התעשייה הביטחונית האמריקאית. תודה יורם, תודה.